דו-קיום זה הפסקת הטרור. זה כמו שאומרים, ערבים ויהודים ביחד. פחות דקירות, פחות דריסות. לדבר, לחיות אחד על יד השני, לקנות אחד מהשני, לתת עבודה אחד מהשני. תסתפק במה שיש לך, אל תנסה לאכול את השני. דו-קיום זה אחווה, שלום, עזרה אחד לשני, לזולת. דו-קיום זה של כל המיעוטים, יש להם אותם הזכויות ואותם החובות. דו-קיום זה יהודים שהולכים לקנות אצל ערבים. מבחינתי דו-קיום הוא רק באגדות. דו-קיום איתם אי אפשר, וגם כן לשוחח איתם אי אפשר, כי זה תמיד נגמר באלימות מצידם, כל פעם בדרך אחרת. להיות ביחד, להסתדר ביחד, זה מערכת יחסים בין בני אנוש צריכה להתקיים. זה לא משנה אם הם ערבים ויהודים, צרפתים ואמריקאים וכל השאר. דו-קיום זה כבוד, זה אהבה, יחס הדדי, זה שוויון, זה הדו-קיום.